היי, זאת אנג'לה מ-www.angelacoil, עיצוב, רייטינג בקרטון. קודם כל, תודה רבה לכל מי שענה לי ושלח לי תשובות ושאלות למה שאתם הייתם רוצים שאני אכין עבורכם. אבל יש שאלה אחת שחוזרת על עצמה המון פעמים, ועל השאלה הזאת אני יכולה לענות לכם כבר עכשיו, מיד. האמת שהתשובה, אתם תכף תראו, היא בעצם הפוכה. הרבה שואלים אותי מה אפשר לעשות מקרטון, אז בעצם הרבה יותר פשוט לענות על מה אי אפשר לעשות מקרטון. אני תכף אראה לכם באיזושהי קומפוזיציה שהרגמתי לכם מאוסף התמונות הפרטי שיש לי במחשב, שאנשים עושים מקרטון דברים פשוט שאי אפשר להאמין עליהם. מה שהכי מדליק בעניין הזה, זה שבגלל האופי של החומר ובגלל סוג העבודה, שכל מה שעושים זה בעצם בעבודת יד, וגם כל מה שמתועס אפשר לעשות זאת באופן עצמאי, לא מעט חומרים אחרים, אז התוצאה היא שכל מה שאתם רואים בתמונות האלה, אפילו הביצועים המאוד מאוד מקצועיים שעשויים על ידי חברות, כל אחד יכול לעשות לבד בדיוק באותם כלים ובמינימום התנאים שתמיד אני מדברת עליהם. אז הנה, תכף תראו. אז מה יש לנו? אנחנו מתחילים בדברים קטנים לבית, כל מיני חפצים של עיצוב, קופסאות כאלה ואחרות, שימושיות, מסגרות שכבר אתם מכירים, וכל זה רמזים לסרטים שכבר ראיתם ויש לכם עוד בהכנה. המגשים, הקופסאות הדקורטיביות, אנחנו עוברים לדברים יותר מדליקים, מראות, בכל מיני צורות, בכל מיני צבעים, כל אחד יכול לעשות את מה שהוא רוצה, את הפנטזיה שלו, לכל מיני שימושים, לחדרי ילדים, פינות טיפור, לילדות קטנות, לילדות גדולות, שעונים, שעון סבא, ציוד לחתולים, בית לחתולים, גופי תאורה, כאלה וכאלה ואחרים. ואם תסתכלו טוב, תראו איך כל אחד יכול לעשות את הדברים האלה לבד. לקחת קצת השראה, להרבב עם קצת דמיון וקורטוב של ידע, ואתם יכולים לעשות את כל מה שאתם רואים פה. ומה זה? תפאורות להצגות בבית ספר, ופסלים ואביזרים מיוחדים. וזה חללים של תערוכות שעשויים מקרטון, וזה מבנים ודגמים, ופיסול שעשוי על בסיס של קרטון, ועוד דברים מופלאים. ומה זה נעל? לא, זה פסל, אבל זאת כן נעל שעשויה מקרטון. וזה רובוט וטרקטור וכלי רכב, האופניים האלה נוסעים, האוטו הזה זה פסל או שזה אוטו, ואלה זה אוטו בגודל מלא, אבל הוא פסל, הוא לא נוסע, אבל הסוס הזה הוא כן רוקד, והפרה הזאת היא פשוט שידה. והרכב הזה אפשר לשים בו צעצועים, וזה רכב או שזאת מיטה? וזאת מיטה לנסיכה. לנסיכה. והנה הריסה, שאולי לא לנסיכה. ומה פה? הנסיכות משחקות באחורי הבא. תינוקות יכולים סתם לשחק עם הקרטון ולהשתעשע איתו. וזאת תירה שהיא משחק לנסיכים וגם לנסיכות. מה זה? אוהל? בית? כן, זה בית שגרים בו מקרטון, והריהוט בפנים הוא גם כולו מקרטון. והרהיטים זה רק טעימה, זאת ההתחלה של כל מיני דברים מקסימים ומיוחדים. וכל אלה עשויים מקרטון, הם גם פסלים, וזה ציוד לחנויות ודלפקים וקורסאות ושידות וכברות שתלויות על הקירות וכיסאות וצורות מופלאות ופסלים שהם רהיטים ורהיטים שהם פסלים ופסלים שהם פסלים וכולם עשויים מקרטון ופסלים, כן, מקרטון במקומות מדהימים. וואו, נגמר לי אוויר. המשך יבוא.